מה קורה חבר'ה, אני עופרי, מאמן כוח, ברוכים הבאים לפרק בפודקאסט שלי. הפודקאסט הזה, המטרה שלו זה לדבר על אימוני כוח, והמטרה של הפרקים האלה זה לדבר על דברים שאני הייתי רוצה שידברו איתי בתור מתאמן מתחיל. אני מאמן מתחרים בפאורליפטינג, מתאמנים רגילים, מתחרה בעצמי. היום בפרק יתארח נווה, אתה רוצה לספר עצמך? כן, בקצרה, אז אני גם מתעסק באימוני כוח ובפאורליפטינג. מי שמכיר, יש לי את הפודקאסט שלי של מחשבות על אימוני כוח, ואת הבלוג של מחשבות על אימוני כוח. וזהו, זה פחות או יותר מה שאני הכי אוהב לעשות, ומתעסק בו כל היום. וזהו, נחמד להיות פה, לפתוח איתך את הפודקאסט שלך בפרק הראשון. יאללה, בוא נדבר. היום בפרק נדבר על 3 דברים, נדבר על 3 טיפים שהיינו נותנים למתאמנים מתחילים, איך אנחנו יודעים אם צריך להוריד או להוסיף נפח, ועל פי מה אנחנו בוחרים תרגילי עזר למתאמן. נווה, אתה רוצה להתחיל עם הטיפים? כן, נראה לי אני אתחיל עם הטיפ הראשון למתאמן מתחיל. כנראה שזה לא לפי סדר או לפי איזה חשיבות, רק משהו שעולה לי בראש, לא ממש התכוננתי. אבל אני חושב שמתאמן מתחיל שעובד עם מאמן או בלי מאמן, אני חושב שהוא צריך לדעת לנתק טיפה את הרגש מהאימונים, ולא להיות דרמטי על דברים שקורים לא לפי התוכניות. זאת אומרת, אני רואה הרבה חבר'ה שאני עובד איתם מתחילים, שאימון אחד טוב או אימון אחד רע או איזה 3-4 אימונים רעים, יכולים להוציא מהם דברים לא טובים של מה זה, אני לא מצליח להתחזק יותר, או משהו לא עובד וצריך לשנות עכשיו דברים, ולמה זה לא עובד, למה לפני שבוע הרגשתי חזק יותר והשבוע אני מרגיש חלש יותר. ואני רואה שההבדל כאילו בין מתאמן מתחיל למתאמן שכבר עבר ומבין שהדברים האלה זה דברים שקורים והם טבעיים לגמרי, שהם לוקחים את זה הרבה יותר קשה. ואני מרגיש כאילו בתור המבוגר האחראי שאני צריך להסביר להם שבוא שנייה נוריד את הפאניקה, דברים כאלה קורים, הם יקרו לך עוד המון, ואפשר לנסות למצוא את הסיבות למה זה קורה. אפשר גם פשוט לזרום ולראות מה יקרה באימונים הבאים. אימון 1, 2, 3 לא יגדירו שום קריירה כמתאמן, והשינויים האלה ברמות כוח וברמות מוכנות, זה משהו שהולך להיות תמיד, ואני חושב שאסור לנו לתת לזה להשתלט עלינו. בדרך כלל אני פשוט אומר להם, תוריד את הראש, תמשיך לאימון הבא, תעשה כל מה שאתה יכול מחוץ לאימון. שאתה מגיע לאימון, תנסה להזיז את המשקלים הכי מהר שאתה יכול. יהיו ימים טובים ויהיו ימים פחות, אבל אני חושב שמתאמן מתחיל שיבין שאין לו מה להיכנס לדרמות האלה ולפאניקה מאימון טוב או מאימון לא טוב, ירוויח הרבה יותר שקט נפשי בחודשים, שנה הראשונה, משהו כזה. זה נראה לי הטיפ הראשון שלי. מדהים. ותגיד שאתה מאמן את עצמך, אם עכשיו יש לך 2-3 לא טובים, איך אתה מתמודד עם זה כשאין מישהו מהצד שבו ויגיד לך שהכל סבבה? קודם כל כבר עברתי די הרבה, גם אני כבר לא ילד, אני כבר בן 32, אז יחסית עברתי את התקופה הזאת שדברים משפיעים עליי. בכללי השנה וחצי האחרונות של האימונים שלי נראות מזעזע. מאז התחילה של המלחמה אני עושה די הרבה מילואים, אז אני מבין כאילו שזה חלק מהעניינים, ואני לא נותן לזה להתרגש. גם פעם הייתי מתרגש הרבה יותר מכאבים מסוימים, זאת אומרת, אתה מתאמן וקורה משהו בגב, או איזה משהו בברך, דברים כאלה. גם יש נטייה נורא להילחץ, היום אני לוקח את זה כל כך בסבבה, ומבין שזה עניין של 2-3, במקרה הכי חמור, משהו באמת קרה, אז חודש-חודשיים, ואנחנו חוזרים לאיפה שהיינו, וכבר לא פצועים, והיום דברים כאלה פשוט לא משפיעים עליי. אני פשוט בא, עושה את האימון, אם יש אימון טוב, שדברים הולכים טוב, מעולה, זה נחמד, ואם יש אימון לא טוב, העיקר שהיה את האימון, וגם האימונים הפחות טובים האלה מצטברים, ומתישהו
יגיע התקופה הטובה. ואני אומר את זה תמיד למתאמנים, כאילו, התקופה הרעה הזאתי, זה מה שמרוויח לנו, רק בגלל זה יש לנו את הזכות להגיע אחרי זה לתקופות טובות. אם לא נדע לעבור תקופות רעות, בחיים לא נגיע לתקופות טובות. כאילו מי שיפרוש בתקופה רעה, הוא לא יזכה להגיע לתקופה טובה. זהו נראה לי בקטע הזה. מדהים, יפה. אני בחיים לא הייתי מצליח לאמן את עצמי, האמת, אני לא אובייקטיבי, כנראה זה גם בגלל הגיל. אני אמשיך לטיפ שני. מה הטיפ שני הייתי נותן למתאמן מתחיל? כמובן שזה לקחת מאמן, אבל זה הדברים הבנאליים. הטיפ הראשון שהייתי נותן למתאמן מתחיל זה להשקיע את הזמן בלבנות בסיס טכני ולא למהר, לא למהר. מלא ילדים היום ממהרים. עכשיו, בראייה של ילד שיש לו עכשיו בנץ' של 55 קילו, הוא ממהר נורא להגיע ל-60, 65, הוא יעשה הכל בשביל זה, ובדרך הם עושים שטויות, הם נפצעים, הם לא מבינים שהם כל כך רחוקים מהפוטנציאל שלהם, הם כל כך בהתחלה של הקריירת אימונים שלהם, בין אם זה מישהו שהוא מתחרה ובין אם לא, אם אתה בן 15, 16, אפילו אם אתה בן 20, הם לא רואים לטווח ארוך בכלל, ואני פשוט הייתי אומר סבלנות, לעבוד רחוק דווקא מקשר, לבנות את הבסיס הטכני, ולא לחשוב בפרקי זמן של שבועיים, חודש ואפילו חצי שנה, אלא איפה אני רוצה להיות עוד 5 שנים, ואז אתם גם יכולים במרכאות להגזים. אם ילד שלוחץ היום 50, מטרה ריאלית לעוד 5-6 שנים, ולחוץ גם 120 ו-130 ו-140, וכשאתה מפרק את זה ל5 שנים זה הגיוני, אבל ברגע שאתם מתקעים על ה5 קילו האלה, על ה10 קילו בבנץ' או בספורט או בדדליפט, אתם מתחילים לעשות שטויות, מתחילים להגזים, ושם נפצעים, ושם גם לא יכולה לקרות האדפטציה הטכנית הזאת שאנחנו כל כך רוצים כדי להתאמן לאורך זמן. מעניין אותי כמה אתה מתעקש על המודל הטכני עם מתאמנים מתחילים. זאת אומרת, איפה אתה יותר משחרר ונותן ללכת עם מה שנוח למתאמן, גם אם זה לא הכי יעיל בעולם, לא יודע, זוויות של המרפקים בבנץ' או הקשת או דברים כאלה, וכמה אתה כן כאילו מתעקש שזה יהיה כמו שאתה רוצה. כי אני נגיד, אני לפעמים גם לא סגור עם עצמי, עד כמה אנחנו רוצים להתעקש, כמובן זה תלוי במטרה של המתאמן וכמה הוא נעול עכשיו על פאורליפטינג או רק אימוני כוח כלליים כאלה, אבל מעניין אותי לשמוע. סבבה, יש 2 גישות עיקריות שנתקלתי בהן. הראשונה זה self-adjusting technique, כאילו שאתה זורם ואתה, אם לא כואב לך ואתה בתקופה טובה ואתה צובר מומנטום, בלוק 2-3, אז סבבה, נשארים עם הטכניקה גם אם היא על הנייר לא יעילה. ויש את הגישה השנייה שאומרת שיש איזה גולד סטנדרט, שאנחנו רוצים ללכת לפי נתונים מסוימים, לצורך העניין אנחנו רוצים בדדליפט קונבנציונלי, שהמוט תהיה בדיוק מתחת לחלק אחר של שכמה, ובין שאנחנו רוצים שיהיה שוויון בכתף בין סיבוב חיצוני לפנימי, שהמרפק תרד בקו ישר וכולי. וכאילו הטענת נגד של האלה עם הגולד סטנדרט, נגד ה-self-adjusting technique, זה שלא משנה כמה אתם במרכאות משקרים לעצמכם, שהטכניקה שלכם סבבה ושזה זורם, אתם תמיד יכולים לעשות יותר טוב, אם אתם תלכו לפי החוקים הביומכניים. את זה למדתי אצל בחור אוסטרלי בשם תומאס, האמת אני הולך לפי זה. בסופו של דבר, כשעכשיו בא אליי מתאמן מתחיל, ואני גם אני משפר לו את הטכניקה קצת, וזה זורם לו ופתאום הבן שלו קופץ מ-60 ל-70, 75, אז סבבה, נכון, זה עובד, אלינו 15 קילו, אבל מה יקרה כשנגיע ל-110? מה יקרה כשנגיע ל-125? בסופו של דבר, טכניקה זה גם ניהול עומסים. זאת אומרת, ברגע לצורך העניין שמתאמן מתחיל, עושה דדליפט קונבנציונלי, ואגב שלו טיפה עגול, אוקיי? ואני לא נוגע לו בזה בכלל, לא אומר לו זה כלום. מה יקרה כשנגיע ל-150? מה יקרה כשנגיע ל-170? תמיד אני אתן את הדגשים האלה. אני אף פעם לא יעצור מישהו מלהתקדם בגלל שהוא לא באיזה סטנדרט, בגלל שהטכניקה שלו לא במרכאות מושלמת, אין דבר כזה טכניקה מושלמת, מן הסתם הגוף תתרגל לכל עומד שנשים עליו,
אבל אני תמיד אנסה להבין מה המקור של הבעיה. לצורך העניין, אם מישהו עכשיו לא מצליח להוציא מרפקים החוצה בבנץ', הוא תמיד נכנס לסיבוב חיצוני במרפק, והמרפק שלו בורחת פנימה, אני אנסה להבין למה זה. אם יש איזו בעיה תנועתית וכו', ואני אנסה לטפל בזה שם. אז זה תהליך שיכול לקחת גם 3-4 חודשים, ב3-4 חודשים האלה הוא ממשיך להתאמן. אבל אני תמיד כותב לעצמי כאילו מה הנקודות הטכניות שאני רוצה לשפר, ואם אני הרבה זמן לא מצליח לתקן אותם, אז אני אנסה להבין למה, ובמקרים קיצוניים מאוד, בודדים יצא לי, אני ישנה לגמרי. לצורך העניין, מישהו שאני רואה שתקופה בקונבנציונלי לא מצליח ליישר את הגב, אז אני כן אתחיל איתו עבודה על תנועתיות, אני מדבר עכשיו על פאורליפטינג, אני כן אתחיל איתו עבודה על תנועתיות בירך, כדי שנעשה את המעבר הזה לסומו, כי בסומו אני חושב שהוא יהיה עם גב פחות עגול, לצורך העניין. זה בנוגע לפאורליפטינג. לכל מי שמתאמן אצלי שהוא אין לו מטרות פאורליפטינג, אז זה הרבה יותר פשוט, כי אם מישהו לא מצליח לעשות דדליפט רומני עם מוט כמו שצריך, אני אעביר אותו למשקולות, ואם לא מצליח עם משקולות, אז אני יכול לשנות את התרגיל, יש לי הרבה יותר גיוון. אגב, גם התוכניות האלה לדעתי הרבה יותר מעניינות, כי אין שום דבר שמגביל מתאמן שלא מתאמן למטרות פאורליפטינג. אתה תמיד יכול להתקדם איתם, אם כואב לו רגע בבנץ', אתה עובר איתו לבנץ' עם משקולות, איך אתה מתקדם איתו בבנץ' עם המשקולות וכו'. אז כן. כן, בגדול, כשאני עובד עם מתאמן צעיר, אז אני כן מנסה להביא את הטכניקה לאיזשהו מקום טוב שאפשר להתקדם איתו, אבל אני לא נכנס איתו בדרך כלל, אם הוא לא ממש ממש רוצה, לדברים ספציפיים שמאוד, כאילו, דברים ספציפיים לפאורליפטינג, בשביל להוסיף את עוד כמה קילוגרמים על המוט הזה, לא בהתחלה. הרבה פעמים זה מגיע גם לבד ממנו, כי הוא מתחיל להיכנס לעניינים, ולאט לאט גם רואה קצת סרטונים באינסטגרם ויוטיוב וכאלה, ופתאום אני רואה שהוא לבד מתחיל להקשיט את הגב בבנץ' וכאילו להיכנס לפוזיציה בעזרת הכלוב כזה, בעזרת הרק, ולנסות לעשות את הדברים שהוא רואה באינטרנט, ואז לאט לאט שאני רואה שהוא יותר נכנס לזה, אז אני באמת מוסיף את זה גם בעצמי, ואנחנו עובדים על זה גם. אבל בתור התחלה אני אוהב לתת את הכמה חודשים האלה שבלי לסבך הרבה דברים, ופשוט למצוא איזו טכניקה שאפשר לעבוד איתה ואפשר להתחזק איתה, ולאט לאט אנחנו לוקחים אותה לאקסטרים כזה, של ממש לנסות למקסם כמה שיותר משקל על המוט, וזהו נראה לי. נעבור לטיפ הבא. יאללה, תן. אז הטיפ הבא שלי זה לנסות, בעיקר בתחילת הדרך, לא ללכת הרבה למקום של הספציפיות ולהתמקצע באיזשהו משהו, גם אם החלטנו שאנחנו כן רוצים להיות פאורליפטרים ורוצים להתחרות בפאורליפטינג בעוד חצי שנה או שנה, אנחנו בני 15-16, ברור שצריך לשלב בתוכנית סקווט, SBD ופקודות ולעשות בנצ'ים עצירה והכל, אבל אני לא חושב שצריך להתמקצע יותר מדי, וצריך לתת הרבה מאוד מקום לתרגילי עזר ולדברים שהם פחות קשורים לפאורליפטינג, כי אנחנו בונים פה איזשהו בסיס, וגם מנטלית לדעתי זה חשוב, כאילו להתחיל כבר מהימים הראשונים בחדר כושר, לעשות רק SBD ולטחון את זה מתישהו זה כבר יימאס, במיוחד שיתחיל להיות קשה. ואני חושב שבסוף הבסיס של כל מישהו שרוצה להיות פאורליפטר זה לנסות לעלות עליו כמה שיותר מסת שריר, אז להתחיל עם זה כבר מאוד מאוד מוקדם, וגם להתחיל לגרום לגוף לדעת לעשות עוד תנועות. זאת אומרת, לא להגיע למצב שאחרי 2-3 שאנחנו מתאמנים, רק אז אנחנו מתחילים להוסיף כל מיני תרגילים, לחיצות בדמבלים או חתירות וכאלה, ואנחנו שולטים אולי ממש טוב ב-SBD, אבל אנחנו לא יודעים לעשות את התרגילים האלה בצורה טובה.
אנחנו לא יודעים איך להגיע למצב, לעשות את התרגילי עזר שאנחנו עובדים במצב המוערך של השריר, או שאנחנו לא יודעים לעבוד קרוב לכשל, זה כל מיני מיומנויות שצריך לדעתי לרכוש, ובכללי צריך לתת לגוף לעבוד בכל מיני מישורים, ולא רק בשלושה, ארבעה, חמישה תרגילים שנעשה בנגיד תוכניות של מתחילים כמו Starting Strange או דברים כאלה. אז אם אני מתאמן, שאני עובד עם מתאמן מתחיל, אם אני מחלק את זה לאחוזים, אז נגיד יהיה בערך איפשהו באזור ה-40-50% עבודה על סקווט, בנץ' ודדליפט, ושאר העבודה זה המון תרגילי עזר, לג פרס וכפיפות ברך ובייספס וטרייספס וחתירות ומשיכות וכמה שיותר, פשוט כי אני גם לא חושב שצריך כל כך הרבה SBD בשביל להתקדם בשלבים האלה. כל דבר באיך יקדם אותו, גם אם נעשה רק לג פרס כנראה שהסקווט שלו יעלה, אז לוקחים את זה שלב. בתור התחלה הייתי עובד מאוד כללי, ולאט לאט, ככל שאנחנו מבינים מה המטרות ואיפה אנחנו נמצאים, ונרשמנו כבר לתחרות או משהו כזה, אפשר טיפה לעלות ספציפיות, אבל בתור התחלה אין מה להיות ספציפי, לדעתי. מסכים איתך לגמרי. גם בסופו של דבר, כדי להתמיד באימונים בכללי, אתה צריך לאהוב את זה. כדי באמת לאהוב את זה, אתה צריך להיחשף לכמה שיותר דברים במכון. לצורך העניין, אם תיקח בחור בן 25, שכל החיים שלו עשה בדי בילדינג, בין אם זה תחרותי ובין אם לא, וכל המטרה שלו הייתה לפתח מסת שריר, יהיה הרבה יותר קל להפוך אותו לפאוורליפטר, כי כבר יש לו בסיס כל כך רחב של מסת שריר, ושל ידע תנועתי, של מודעות תנועתית, מאשר ההפך. וזה באמת משהו שמתפספס. אגב, יש הרבה פאוורליפטרים ברמה העולמית שעושים את זה. עשיתי הכשרה עם ג'ו סטאנק לפני שנה, ואוסטין פרקין, לצורך העניין, יש לו אקססוריז כמעט כמו שמפתח לי, שזה מעניין לראות. וגם מבינים את ההיגיון, בסופו של דבר, תשמע, אם אתה עכשיו תעשה 25 סטים בנץ' בשבוע, לא משנה אם זה ב-RP 5 או 10, אתה נשחק, אתה מאמן את אותה תבנית תנועה, את אותם שרירים באותו מישור, שוב, ובאיזשהו שלב תשבר. אני גם מסכים איתך, אני לא חושב שזה משהו שאפשר להחזיק לאורך זמן, ואם זה ספורט שהמטרה שלו זה להתאמן לאורך זמן, אז אני מסכים איתך גם לגמרי. שזה מוביל לשאלה הבאה, איך אתה יודע מתי להוסיף או להוריד נפח למתאמן, לפי מה אתה מחליט? אז אני אתחיל מזה שבאופן כללי אני מתחיל נגיד אני מקבל מתאמן שאני עדיין לא מכיר כל כך. מתאמן חדש, אנחנו מתחילים תהליך, יכול להיות שהוא ותיק כבר ויחסית חזק, יכול להיות שהוא גם עדיין איפשהו בתחילת הדרך, אז אני קודם כל מנסה לקבל ממנו איזשהו רושם של מה הוא עשה עד היום, פחות או יותר לראות את התוכניות האחרונות שלו, נגיד חודשיים אחרונים, 3 חודשים, מה הוא עשה, ואני עושה לי איזשהו חישוב נפחים, נגיד הוא היה עושה 2 סקווט בשבוע, משהו כמו 8 סטים, פלוס עוד איזה 4 סטים אקססוריז כזה, של בלט סקווט ולג אקסטנשן נגיד, אז הוא עבד עם 12 סטים של סקווט, נגיד לצורך העניין ניקח רק את הסקווט, אני לא אכניס את הדדליפט הזה, רק בשביל הדוגמה, אז אני מנסה להבין מה הוא עשה עד עכשיו, ואז אלא אם כן זה מאוד נמוך, אני אתכנן משהו עם כנראה קצת פחות נפח, כי אני אוהב להתחיל עם קצת פחות ממה שאני חושב, בגלל שהרבה פעמים אני אטעה, כאילו למצוא בדיוק את הנפח שהוא צריך, יהיה לי מאוד קשה. אז אני מעדיף ללכת על קצת פחות, נגיד, ראיתי שהוא היה עובד עם 12 סטים בשבוע, נגיד אני אתחיל עם אזור 9-10 סטים, ויראה מה קורה, והרבה יותר קל לי להתחיל עם פחות ולהעלות נפח, מאשר להתחיל עם יותר נפח, ואז להבין שקצת קשה לו להתאושש, הוא קצת לא רגיל לנפחים האלה, ואז לקחת אחורה. אני חושב שגם פסיכולוגית הרבה יותר
טוב לי להוסיף נפח ולהגיד לו, הנה תראה, אתה יכול לעשות יותר, מאשר לבוא ולהגיד לו, אני צריך לקחת ממך נפח, אתה לא יכול להתאושש. גם פסיכולוגית אני חושב שזה יהיה לו הרבה יותר טוב לשמוע את זה, וגם הרבה יותר קל לי להוסיף נפח, מאשר להוריד נפח למישהו שהגיע למצב שהוא קשה לו להתאושש, ואז התקופה הזאת שעד שאנחנו חוזרים לבייסליין היא קצת יותר ארוכה, לעומת פשוט להוסיף לו עוד סט או שניים בשבוע. אז אני מוצא משהו שהוא לדעתי נמוך ממה שהוא צריך, ואנחנו רצים עם זה. נגיד הלכנו על 10 סטים בשבוע, אז אנחנו רצים עם זה, ואני רואה מה קורה. אם יש התקדמות טובה, אז יכול להיות שאני אשאיר את זה ככה. בדרך כלל, תוך כדי הבלוק אני כנראה לא אשנה את זה, תוך כדי הבלוק הראשון, אבל מה שאני עושה, כל סוף בלוק, אנחנו עושים איזשהו סיכום בלוק. אני והמתאמן, יש לי איזה טופס כזה שהוא צריך למלא אותו, עם כל מיני שאלות. אחת השאלות זה מבחינת העומס, איך אתה מרגיש שהעומס היה, גם פלג גוף עליון, גם פלג גוף תחתון. אז בדוגמה שלנו מדברים על פלג גוף תחתון, אם הוא רושם לי שהוא הרגיש מאוד רענן, הוא הגיע לכל אימון, לא תפוס בכלל, והוא לא הרגיש, הוא הרגיש שהוא יכול לסחוב יותר נפח, ואני גם רואה את זה מבחינת התוצאות של הבלוק, זאת אומרת, באמת הבלוק היה די טוב, לא היה סימנים של חוסר התאוששות. סביר להניח שאני אנסה להוסיף עוד נגיד 10%, 20% נפח, משהו כזה, לבלוק הבא, ושוב, נעשה את אותו תהליך, נראה איך המתאמן מרגיש, איך התוצאות, איך אני אראה מה צריך, כאילו, מה שאני רואה בשטח, אם אני חושב שזה מספיק נפח או לא, ולפי זה, זה פשוט עניין של סוג של הפידבק שאני מקבל מהמתאמן, ומה שאני רואה שקורה, איך הסטים זזים, איך ה-RPE, אם הוא עולה או יורד, נשאר אותו דבר כמו שאני רוצה, ולפי זה אני מנסה להבין אם יש לנו אופציה להוסיף פה עוד נפח או לא, כי בסוף אני כן חושב שהאינטרס שלנו הוא להוסיף נפח אם זה אפשרי להתאושש ממנו, וכל עוד למתאמן גם יש זמן לדחוף את הנפח הזה בשבוע ובמספר אימונים שהוא עושה. אם אפשר להתאושש מיותר נפח, שווה לשים אותו, כי כנראה שנצליח או להתחזק מזה או לעלות מסת שריר. אבל מגיע איזשהו שלב כזה שאנחנו מבינים, אוקיי, עכשיו המתאמן כבר דיווח לי שהבלוק כבר היה די קשה, והוא הגיע לשבוע האחרון כבר שהוא עייף, והוא לא מרגיש שזה היה קל כמו הבלוקים האחרונים, אז אני מבין שמצאנו פחות או יותר את הנקודה של הנפח שהוא כרגע יכול להתאושש ממנה, ועכשיו זה פחות או יותר, ועכשיו זה יותר לשחק שמה. נגיד מצאנו הוא יכול להתאושש מ-14 סטים בשבוע של סקווט ודדליפט ביחד, וכשניסינו לעלות קצת מעל לזה, הרגשנו שהעייפות קצת עולה יותר מדי, אז אנחנו נשחק על האזור הזה של 14, לפעמים 13, לפעמים 12, לפעמים 15, כאילו נהיה שם על הטפחים האלה, ושם פשוט אנחנו נתקדם. אז נראה לי שזה עונה על השאלה, לא? מה הייתה השאלה? איך אני מעלה נפח? מתי כן? בדיוק. מתי? מה? כן, השאלה הייתה מתי אתה יודע אם לעלות נפח או להוריד נפח המתאמן. כן, אז נראה לי פחות או יותר זה מה ש... מגניב, אני אתן קצת את דעתי. קודם כל צריך להתייחס למה זה נפח, איך אתה רואה נפח. נפח בגדול זה טונאז', שזה אומר סטים כפול חזרות כפול משקל. מעניין אותי אם אתה משתמש בזה. בטונאז'? כן. במקרים נדירים, אני מסתכל על נפח ככה. נפח בסופו של דבר זה סטים, אוקיי? וכמה סטים עשית ובאיזה RPE, זאת אומרת, יש כמות סטים שאתה יכול לסחוב ב-RPE 8-9, יש כמות גדולה יותר של סטים שאתה תוכל לסחוב ב-RPE 6-7, ובהתחלה אני ארצה ללכת על הכמות הכי נמוכה שאפשר, ואני רוצה לראות שתי דברים. א', שיש שיפור טכני, כי מעבר לזה שנפח, אתה יכול לעשות יותר עבודה, נפח זה עוד תרגול טכני, ולמתאמנים מתחילים זה יכול להיות טוב, אבל תמיד אני ארצה למצוא את הנפח המינימלי, שהמתאמן עדיין מתקדם איתו, מהסיבה הפשוטה,
א', ברגע שאני מוצא את הנפח המינימלי שאני יכול להתקדם איתו, אז אני שומר, קצת זה כמו לשמור על חיה בכלוב, אוקיי? הוא רואה שהוא מתקדם, הוא מגיע לשיאים ב-RP 7-8, הוא יודע שהוא יכול עוד, ואז ברגע שאני יכול, שיש איזושהי תחרות, ברגע שאני כן מעלה לו את הסטים, אז הוא מגיע לזה מנטלית הרבה יותר טוב. כי הוא הרבה זמן ראה שהוא יכול לעשות יותר, וברגע שאתה נותן לו לדחוף, וזה קורה לי המון, אז פתאום הם מתפוצצים בתקופה יחסית קצרה לפני תחרות, וזה שומר אותם א' בריאים לאורך יותר זמן, כי סטים, הוספה בסטים זה דבר שקשה מאוד להתאושש ממנו, גם אם אתה לא רואה את זה בשבועיים הראשונים, אחרי חודש וחצי שהעלית סט כל שבוע לצורך העניין, יש גם את הגישה הזאת, אז אתה מתחיל להרגיש את זה על הגוף, ואז זה שלב שאני לא רוצה להגיע אליו, כי מה קורה כשאני מתאמן, מתחיל יחסית, שמתאמן אצלי כולה חצי שנה, מתחיל לכאוב המרפק או הירך, או האגן, בצורה שלא אמורה לכאוב לו לדעתי בשלב הזה, ובצורה שבעצם מונעת מאיתנו להתקדם כמו שתכננתי. אז אני מנסה להימנע כמה שיותר מזה, ואני מנסה למצוא את הנפח המינימלי שא' הוא עדיין יתקדם בו, וב' הוא יישאר טוב טכנית, יוכל להשתפר גם טכנית, והתרגיל לא ירגיש לו זר. ועוד שאלה מעניינת, מה דעתך לגבי תדירות? זאת אומרת, רוב הפעמים אתה תיתן למישהו פעמיים סקווט, מתי אתה תיתן למישהו 3, כמה בנצ'ים היית נותן בשבוע, איך אתה עומד לגבי זה? מעניין. אנחנו מדברים על פאורליפטר? פאורליפטר, כן. כן. אז בגדול, אני חושב שתדירות היא נגזרת קודם כל מכמה נפח אנחנו צריכים. באופן כללי, לנפח, מה שאתה אמרת, אני חושב שיש איזשהו, כאילו רואים את זה גם שיש איזשהו מין U כזה, שאתה מתחיל למטה, ואז באיזשהו מקום אתה מגיע לקצה העליון של ה-U, ואז מתישהו זה חוזר שוב לרדת, שאתה כבר יותר מבוגר, אז אני לא חושב שנפח יעלה כל הקריירה, כאילו זה בטוח, הוא לא יעלה לנצח, ובאיזשהו שלב מתחילים מאוד מאוד נמוך, ואחרי, לא יודע, שנה, שנתיים, פלוס מינוס נגיד, אנחנו כבר נתקבע על איזושהי כמות נפח שאנחנו צריכים, ואז נעבוד איתה את רוב הקריירה. זה לא נראה לי יזוז יותר מדי למעלה למטה, עד שבסוף, מתישהו זה יתחיל לרדת ככל שנתבגר. אבל בנוגע לתדירות, אז בגדול, תדירות, בדרך כלל סקווט זה יהיה איפשהו בין 2-3 בשבוע, בנץ' זה יהיה בין 2 ל-4 פעמים, 2 זה ממש מעט, אם זה פאורליפטר זה כנראה, אני לא אגיע לפעמיים, אלא אם כן זה ממש ממש בתחילת הדרך, מה שדיברנו קודם, שאין לי שום צורך בספציפיות, ודדליפט בין 1 לפעמיים, זה התדירויות שבדרך כלל אני עובד איתם. איך אני מחליט? אז בגדול, קודם כל תלוי כמה נפח אני צריך למתאמן. אם אנחנו צריכים לעשות נגיד 15-16 סטים בנץ' בשבוע, כדי שהבנץ' ירגיש טוב ויתקדם, לדחוף את זה בשני אימונים בשבוע זה לא יעיל. בסוף הגענו לאימון ויש לנו 5 סטים בנץ', נגיד איזה 2 שלשות ב-RP 7-8, ואז עוד איזה 2 חמישיות ב-RP 7-7.5, אז ככל שהסטים, ככל שנמשיך, כאילו נתחיל מהסט הראשון, לסט השני, לשלישי, לרביעי, לחמישי, אז מסט לסט, כנראה שהאיכות קצת תרד. באיזשהו שלב, יכול להיות שהסט הראשון והשני, אפילו האיכות טיפה תעלה מסט לסט, כי אנחנו מתחממים לאט לאט התנועה מרגישה יותר טוב, אבל ככל שהסטים עולים באימון, האיכות יורדת. גם הכוח שאנחנו מצליחים להפיק יורד, כי יש תשישות, וגם האיכות, אין מה לעשות, אנחנו לא טריים, ואנחנו כבר, כאילו לבוא לאימון של 8 סטים בנץ', הסט השני יהיה הרבה יותר טוב מהסט השביעי והשמיני. אז אם יש לי המון סטים בשבוע, אני אעדיף להעלות את התדירות, כדי לא יהיה לי יותר מ5, אם אנחנו מדברים על בנץ' נגיד, 5 גג 6 סטים בנץ' באימון, פשוט כי האיכות לאט לאט יורדת. אז אני מעדיף שהוא יבוא ל4 אימונים של בנץ', שבכל פעם יש לו 3 או 4 סטים, ואז הוא יכול ממש לשים את הפוקוס על זה, וכל סט להזיז אותו הכי מהר שהוא יכול, ובצורה הכי איכותית שהוא יכול. אני חושב שהוא
יקבל הרבה יותר תועלת מאשר לבוא לשני אימונים בשבוע, שבכל אימון יש לי 8 סטים של בנץ'. אז זה דבר אחד, לפי זה אני מחליט תדירות. דבר שני, אני שם לב הרבה פעמים שתדירות, אם יש לי מתאמן שהוא קצת, הגוף קצת יותר רגיש לפציעות, אז הרבה פעמים משחק עם התדירות יכול לעזור לי לשחק עם זה. נגיד, יש לי עכשיו מתאמנת שהיא הגיעה אליי די פצועה איפשהו באגן, בגב, משהו שקורה בדדליפט ובסקווט, וקשה לה מאוד עם תדירות של פעמיים דדליפט בשבוע. זאת אומרת, היא צריכה גם קצת אולי פחד מהתנועה עדיין, אבל היא צריכה את הפלוס מינוס שבוע מרחק בין דדליפט לדדליפט. ואז פה מצאנו שלעבוד עם תדירות של פעם בשבוע הרבה יותר טוב. וזהו, ואני חושב שזה גם דומה קצת למה שאמרת על הנפח, שבוא ננסה למצוא את המינימום שאנחנו צריכים, כדי שכשנצטרך עוד תדירות נוכל לדחוף את זה. נגיד, אם אני לא צריך 4 אימוני בנץ' בשבוע, ואני יכול לעשות 3 אימונים והם יהיו טובים ואיכותיים, בוא נשמור את האימון הרביעי של הבנץ' כשהבנץ' ייתקע, ואז נרצה לשלוף איזה משהו כזה מהשרוול, ולגרום לבנץ' לחזור לזוז. אז נראה לי שזה השיקולים שלי בכל מה שקשור לתדירות. מדהים. טוב, שאלה הבאה ואחרונה, איך אתה בוחר תרגילי עזר שאתה מתאמן? אז קודם כל צריך להבין אם אנחנו מדברים תרגילי עזר, כאילו בעברית ההגדרה של תרגילי עזר זה לא כמו באנגלית. אם אנחנו מדברים על וריאציות נגיד לתרגילי בסיס, או ממש תרגילי עזר למסת שריר, דמבלים, מכונות, כבלים, דברים כאלה. אז מה אתה עוד? תרגילי עזר, לא וריאציות. כאילו נטו, מה שלא, כן, אקססוריז. אז ברור שבלי לקחת מתאמן ספציפי ולדבר על המקרה שלו, זה קצת יהיה יותר כללי, אבל אני רואה אקססוריז כמעט רק בשביל עלייה במסת שריר, או הוספה של נפח, שהוא יותר קל להתאושש ממנו מתרגילי בסיס. לדוגמה, אם יש לי מתאמנת שעושה פעם בשבוע דדליפט, אני כן ארצה להוסיף עוד נפח לגב התחתון, אבל אני ארצה לעשות אותו בפשיטות גב. אז זה נגיד סיבה אחת שאני אבחר אקססוריז בתור תוספת נפח. אבל אני חושב שהסיבה היותר חשובה בפאורליפטינג, זה לבחור אקססוריז כדי לחזק לעלות מסת שריר בנקודות החלשות, שמגבילות אותנו כרגע, או נקודות חזקות, שאם הן יהיו יותר חזקות, נוכל להרים יותר משקל. נגיד, אני מאוד מאוד, באופן כללי הגישה שלי היא לתת הרבה אקססוריז. גם אני חושב שזה כיף, ומנטלית זה נחמד, שיש הרבה אקססוריז באימון, ורוב המתאמנים אוהבים לדחוף ולהתאמץ בזה. וגם אני חושב שבאמת יש לזה הרבה תועלת, במיוחד בבנץ' שלא כולם יצליחו לעלות מסת שריר בצורה טובה רק מבנץ' פרס. במיוחד אם אתם פאורליפטרים, במיוחד אם אתם יחסית גמישים ויש לכם קשת גבוהה, והבנץ' שלכם לא מטרגט יותר מדי את החזה, אז אין לנו ברירה לעשות הרבה אקססוריז. אז למתאמן שנגיד אני מסתכל על מתאמן עושה בנץ', אז גם לפי הטכניקה שלו, אם הוא מחזיק יותר רחב ואנחנו צריכים לעבוד יותר על החזה, אז אנחנו נעבוד יותר על החזה, וגם בכללי אני מסתכל איך המוד זז, מסתכל על חזרות קשות ואני רואה איפה הם יותר נוטות להיתקע ואיפה המתאמן קצת יותר חלש, ואז לפי זה אני מנסה לטרגט יותר את האקססוריז. עכשיו, ברור שיש את הכללי אצבע שאם אני רוצה לקדם בנץ', אז בסוף השרירים שעובדים זה החזה, זה הכתף הקדמית וזה הטרייספס, אז שם ילך כל הפוקוס באקססוריז, אבל אני כן אנסה לראות איפה אני צריך יותר ואיפה אני יכול לשים קצת פחות, כדי
לעבוד על הנקודה שלדעתי יותר צריכה, אם זה מתאמן שיחסית נוח לו לצאת מהחזה, בגלל הטכניקה שלו, בגלל איך שהוא בנוי, והנעילה הרבה יותר קשה, אז מעבר לזה שאולי נעבוד ספציפית יותר על נעילה, גם בווריאציות, אז גם אנחנו 3 פעמים בשבוע או משהו כזה, נעבוד על הטרייספס באופן ספציפי, וניקח סטים לקשל, או קרוב מאוד לקשל, במטרה לעלות שם מסת שריר. וזהו בגדול, אני חושב שככה אני בוחר אקססוריז, אני מסתכל איפה חסר לי, איפה, בכללי אני מסתכל גם על המתאמן, איך הוא בנוי, איפה הייתי רוצה שהוא יעלה עוד מסת שריר שלדעתי תתרום לו, כי בסוף מסת שריר זה פוטנציאל לעוד כוח, ולפי זה אני בוחר את האקססוריז. מעניין. אני כמוך, אבל משהו שלאחרונה אני משתמש בו וגיליתי. בסופו של דבר, כשאתה מסתכל על רוב הבעיות הטכניות, לצורך העניין, בטווינג בסקווט, שהאגן מסתובב בירידה, או חוסר יכולת לכווץ שכמות כמו שצריך בסקווט, או בבנץ', ברור שלכל דבר כזה יש את המקור, לצורך העניין, יכול להיות שהבטווינג נובע מחוסר יציבות באגן, או מחוסר יציבות, חוסר גמישות בתאומים ובקרסול, אבל אני אוהב להסתכל על זה מעבר לזה ולטפל במקור של הבעיה, שזה מן הסתם. מה זה בטווינג? בטווינג זה חוסר יכולת לשמור על אגן ניטרלי כשאנחנו בכיפוף בירך. כן, בירך. מה זה חוסר יכולת להגיע לפוזיציה טובה בלואובר או לכווץ שכמות בבנץ'? זה חוסר יכולת לשמור על איזון בכתף תוך כדי שמקבצים שכמות. ומעבר למסת שריר, באקססוריז אנחנו יכולים לטפל בבעיות האלה בצורה אינדיבידואלית. לצורך העניין, אם אני מרגיל מתאמן להגיע למצב של טיפוף בירך, פלקשן בירך, באגן ניטרלי, דרך לנג'ים או לנג' בולגרי, יהיה לו הרבה יותר קל אחרי זה להגיע לאותה פוזיציה בסקווט, כי הגוף שלו רגיל למקום הזה. התנועתיות שלו הרבה יותר טובה. אם למישהו יש חוסר יכולת לייצב את עצמו בדדליפט, ואני מבין שזה נובע לצורך העניין, חוסר יכולת לעשות סיבוב לטרלי בערך, לסובב את הכף רגל, להבריק על הרצפה כמו שצריך. אם אני אתן לו דדליפט רומני על רגל אחת, 6 סטים בשבוע, כדי לתרגל את התנועה הזאת, הוא יגיע לדדליפט הרבה יותר מוכן. ואם אני אתן למישהו עכשיו שלא מצליח לקבל שכמות בבנץ', פייספול, עם עצירה אפילו של שנייה בקיבוץ, התנועה, הפוזיציה הזאת תהיה לו הרבה יותר מוכרת. מעבר למסת שריר, אני גם מתייחס לזה כמו של פריהאב, שזה במרכאות למנוע פציעה, כמובן שאנחנו לא יכולים לעשות את זה ב100%, אבל א', אתה נשאר כמה שיותר בריא, ב', אתה מלמד את הגוף להתרגל לתנועות שאתה לא מצליח לעשות בתרגילים העיקריים, זה בנוגע לפאוור. כן, אז טוב, בגישה הזאת אנחנו קצת שונים, לא יוצא לי, אני לא רואה הרבה את הצורך בכל התרגילי פריהאב. מתי כן יצא לי, נגיד יש לי מתאמן שעבר איזושהי פציעה יחסית קשה, והוא מרגיש שיש לו חוסר איזון בין הרגליים, בכוח בין הרגליים, חוסר איזון קיצוני של נגיד מעל 20-30%, אז אנחנו כן משלבים תרגילים חד צדדיים, בשביל לנסות ולהוריד את החוסר איזון הזה כמה שאפשר, אבל רק כי זה באמת קיצוני, אבל אישית אני פחות מתעסק בתרגילים האלה במה שאתה מתעסק, ואני מתייחס לזה יותר כאו השלמה של נפח, או עלייה במסת שריר. אבל זה נשמע מה שאתה אומר נשמע לי באמת הגיוני. פשוט אני עדיין לא יצא לי להתעסק עם זה. טוב, נראה לי שסיימנו להיום את הפרק. למי שלא יודע, אני ונווה הכרנו במלטה, באליפות העולם. אם אתם רוצים עוד פרקים כאלה, אנחנו נשמח לצלם, אפשר גם עם עוד מאמנים. תגידו לנו, תנו לנו לדעת, תשתפו, תעשו לייק, כדי שנדע באמת לעשות לכם את התוכן הזה. נווה, מי שרוצה ליצור איתך קשר, איפה הוא יכול למצוא אותך?
אז מה שאמרתי בהתחלה, יש לי את הבלוג, שזה בערך הדבר שאני הכי גאה בו, בלוג בפייסבוק, נקרא מחשבות על אימוני כוח, יש שם גם את הוואטסאפ שלי, אם רוצים לכתוב לי בוואטסאפ, אפשר לכתוב לי בבלוג, יש את האינסטגרם של Strong Enough 405, ויש את הפודקאסט שלי, של מחשבות על אימוני כוח. זהו, בגדול שם אפשר, מי שיגיע לשם ימצא את כל הפרטים עליי. וזהו, ואני גם נהניתי מאוד, ולדעתי זה אחלה, בכללי אני חושב שעוד פודקאסטים בנושא של אימוני כוח ופאורליפטינג בעברית זה מבורך, והתחום הזה גם ככה גדל מאוד משנה לשנה, בגלל אנשים שעושים עבודה מצוינת, וגם התחום של המאמנים בארץ גדל מאוד, והלוואי שעזרנו פה לאיזה כמה מתאמנים חדשים או לא חדשים, להתאמן יותר טוב ויותר נכון. יאללה, מגניב, אני מאוד אוהב את הקונספט הזה, גם לארח עוד מאמנים, זה דבר שאין בארץ, ואני בתור מתאמן, לא בתור מאמן אפילו, נהנה מאוד מתוכן כזה בחול, אני שמח שאנחנו מצליחים להביא את זה עכשיו לארץ. יאללה, תודה רבה. תודה, ביי ביי.